שאנשים יש להם, יש תמונות בעולם שעולות מיליון דולר, 10 מיליון, 50 מיליון. אתה מצפה לראות תמונה של 50 מיליון, בטח איזה נוף יש שם. אתה רואה רקע שחור, נקודה צהובה באמצע, 12 מיליון דולר. אתה אומר, וואלה, הבן שלי מקשקש יותר יפה. ואתה בא, אתה רואה איזה בן אדם, וואי, איזה תמונה, איזה עומק. שואה שלמה, יא מבול. מה, אתה לא רואה את העומק? כן, רואה את העומק. אני רואה שיש לך עומק בתוך המוח שלך, יש בור, יא מבול. איזה עומק. אני חייב לקנות אותה. תשמע, זה יצירה של מופת. טוב, שם יעזור לך. אני אומר לכם, רבותיי, צריך כנראה לקחת טריפ לפני זה לראות שאת העומק בפנים. זה לא יכול להיות אחרת. איך אמר לי פעם מישהו, הייתי ברמזור, יש לו באוטו מערכת שאפשר להפעיל את האולם שמחות. הבאסים שלו, אתה רואה, כל הזמן הוא, מהבאסים הוא קופץ, קדוש, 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 הוא כולה זז כמו פופקורן. ואני ברמזור נהיה חרש מהמוזיקה שלו, אז אני אומר לו, אחי, מה? ומה המוזיקה? טולולולו פום, טולולולו פום, טולולולו פום, טולולולו פום. אה, כאילו, מה זה? זה דופק את המוח. ולא, אח שלי, מה זה המוזיקה הזאת? מה זה? עזוב אותך, אין מוזיקה כזאת. אני אומר, מה, איזה מוזיקה הזאת? זה מונוטוני, זה כל הזמן חוזר. אני, אתה לא מבין, זה צריך ראש מיוחד להבין את המוזיקה. אני הבנתי. צריך ראש מיוחד. הוא לקח לפני זה איזה סמים, נטף, ושחלת וחלבנה, וזה ראש מיוחד. זה מוזיקה? אותה הטרנסים האלה זה לפוצץ את המוח. אני לפעמים נמצא בחתונות, אז בסוף החתונה יש כאלה גם אנשים שהם בעלי תשובה, עושים את השטויות האלה. פליקרים בעיניים, מקבל סחרחורת, רעש, עשן, מכונה מוציאה עשן. תגיד לי, בוא תהרוג אותי וזהו. ולזה הם קוראים ענה. הוא עושה ככה. תגיד לי, מה אתה מפגר? מה אתה חולה נפש? מה יש לך אתה? איפה הריקודים האמיתיים של בני תורה, ליהנות, לרקוד, באמת לשמוח? לזה קוראים שמחה. זה בית משוגעים של ממש. העולם שלנו, רבותיי, הוא עולם הפוך. תדעו לכם, מי שיצא מהעולם הזה, ופתאום רואה אותו מהצד, אומר, תגיד לי, אני הייתי שם? לא, לא, לא. אין סיכוי. אבל אני זוכר שהייתי שם. בוא'נה, הייתי חתיכת דפוק. בוא'נה, לא מאמין שהייתי שם. תראו לכם, כל בעל תשובה תשאלו אותו, אגיד לך, אני לא מאמין שהייתי שם. הייתם שואלים את הרב אורי זוהר אפילו עם כל... לא מאמין שהייתי שם בעולם הבוהמה הזה. לא מאמין.